אתם על הכי בסטייל, התוכנית שאף פעם לא יוצאת מהאופנה, כן? לעולם לא. לעולם. שלום, שלום גם לשלושת השופטים הכי מעודכנים. אנה אהרונוב, מגישת תוכנית האופנה שיילי שינדלר, והסטייליסט דניאל זילברשטיין. מאחורי הקלעים כבר מחכים שני מתמודדים שיוסיפו הרבה סטייל אישי למשימה השבועית, ולמעשה מדובר בשתי מתמודדות. תכירו את מאי ומאיה. סטייל! Watch this! Watch this! היי, אני מאי סטמקר, בת 11 מחולון. אני צופיפניקית גאה, אני מאוד אוהבת להתעדכן כל הזמן במה הולך עכשיו בעולם האופנה, אבל אני בחיים לא אלבש טרנד אם אני לא מתחברת אליו. הפריט שאני הכי אוהבת בארון שלי זה הג'קט חרדל הזה שקיבלתי מסבתא שלי. באופנה צריך להיות יצירתיים. אני למשל בעד הדפסים אישיים על חולצות, כמו זה שעשיתי, מ"ס חפירות בעם, שזה אומר מאי סטמקר, שזאת אני, חפירות בעם, כמו שאני מדברת הרבה. זה לא נכון, נכון? היי, אני מאיה דוד, בת 11 מחיפה. אני לומדת התאמנות אמנותית. מגיל מאוד צעיר התחלתי להימשך לעולם האופנה והסטיילינג. הסגנון שלי משתנה, אבל אני מאוד אוהבת בגדים בסגנון חדש ישן. החברים שלי קוראים לי ילדה מנומרת, כי אני מאוד אוהבת הדפסים מנומרים. יש לי הדפסים מנומרים על כל מה שרק אפשר לדמיין. צעיפים, נעליים, ואפילו מצעי מיטה מנומרים. גם הפעם הבגדים והאביזרים שעומדים לרשותן של מאי ומאיה זהים לחלוטין. כל אחת מהן תצטרך לתת פרשנות שלה למשימה השבועית, שהפעם היא באווירה קיצית במיוחד, כי המשימה היום היא אופנת חוף. כן, הקיץ כבר פה, ועוד מעט גם החופש הגדול יגיע, ואין מקום יותר טוב להעביר בו את העונה החמה מאשר על חוף הים, אבל אופנת חוף היא הרבה מעבר לבגד ים ומגבת. דניאל, בתור הסטייליסט של קדסקיץ, רציתי לדעת אם באמת שמים דגש עכשיו על אופנת חוף. אופנת חוף היא למעשה, כמו שאמרתי, הרבה מעבר לאופנת חוף, וזה ברוב בתי האופנה הגדולים בעולם. יש קולקציה שהיא מוקדשת בעיקר לעונת הרחצה ועונות החופשות, שנקראת קולקציות ריזורט. אז זה משהו שאנחנו רואים בכל שנה שחוזר, פעמיים בשנה למעשה. והשנה אתם תראו בקרוב מה הילדים הולכים להראות לנו. ואפשר שלא להתייחס גם כמובן לאופנת השמש שלו, עם המשקפי שמש. מסתנוור נורא באופן. שיילי, אפשר לתת אמירה גם בחוף הים? ברור. קודם כל, תמיד אפשר לתת אמירה אישית, גם בחוף הים, כי זה לא, כמו שדניאל אמר, זה לא רק בגדי ים, זה גם ריזורט, זה הבגדים שאת לובשת מעל בגד הים, גם בגד הים יכול להיות משהו אחר, הוא יכול להיות גבוה, הוא יכול להיות שלם, הוא יכול להיות סטרפלס, הוא יכול להתכתב עם אופנות קודמות, להיות וינטג', כל הטרנדים שקורים בחוץ יכולים לבוא גם לים, צריך לעשות את זה טוב פשוט. לא ליפול. חשוב. אנה, את בעצם עכשיו היית בהישרדות על אי, שאני בטוחה שכל מה שלבת זה בנדנה ובגד ים, בטוח התגעגעת לארון האישי שלך. יותר מזה, זה ברור שאתה מתגעגע, וכל מה שבא לך זה שנייה לפתוח את הארון ולשים על עצמך משהו, כי אתה מסתובב כל הזמן עם בגד ים ואיזה שורט מסכן, אבל מה שבטוח, אתה הופך להיות מאוד יצירתי. כי פתאום כל חוט מכל דבר שאתה רואה, אתה איכשהו קושר אותו, האם זה על הראש, האם זה על הידיים, אתה באמת מנסה להביא ממינימום דברים שיש לך, מקסימום סטיילינג שאתה יכול על האי. אני חושבת שזה היה האתגר הכי רציני של כל הבנות על האי, להיראות שונה כל יום. איכשהו למצוא את היצירתיות שבטבע. גם כאן למתמודדות שלנו יש משימה רצינית במיוחד להביא את הסטייל שלהם לחוף הים. מאי ומאיה, יש לכם שתי דקות לתת את הפרשנות הכי מקורית והכי בסטייל לאופנת החוף. אז תתלבשו על זה. שלום מאי. היי. מה הולך? קיבלת משימה לא כזאת פשוטה. כן. איך את הולכת להרכיב לוק של ים? ככה, אני לוקחת את השמלה הזאת. כן. ועכשיו, בגלל שהיא, כאילו, אין לה הדפסים, אז, או משהו כזה, אז אני לוקחת את הסרט הזה. לעניין אותה, את אומרת. כן. טוב, אני לא אבזבז לך את הזמן, יש לך שתי דקות להלביש את נוי, אז תשתלטי פה על כל הבגדים והאקססוריז. רוני, מה הולך אצלכם שם עם מאיה? אני רואה שאת מסתכלת כבר על הנעליים. כן, אני מתלבטת בין לתת לה את הנעליים האדומות בצבע לקה, לבין הלבנות עם הפפיון. את זוכרת שמדובר פה בחוף, חול, מלא חול, וים, ומלח. איך את מתלבשת לחוף? אני מתלבשת עם קפקפים, אבל להפך, לפעמים אני הולכת עם נעלי בובה. וזה לא מפריע שניחש לך חול באצבעות? כי לפעמים זה ספונטנית, ומה לעשות? את צודקת. תקשיבי, מאיה, אני סומכת עלייך, אז אני אאחל לך המון המון בהצלחה. איזה כיף שהקיץ כבר בא ו... עונת הרחצה התחילה, אז תראו איזה כובע מהמם אני פה מצאתי. תראו.
אני מקווה שהיום אני אשים אותו. יום בהיר של שמש, אין שום עננים. אני וכל החבר'ה אל הים יוצאים. דנה, מה קורה אצלכם? בינתיים אני משתעשעת פה עם הכובעים, אבל איזה כיף שאני יכולה להשתעשע בגלל שאני לא בלחץ של זמן. אבל מאי פה התחילה קצת להתבלבל, אבל אין מה לעשות, היא צריכה לגבש החלטה בקרוב, כי הזמן עומד להיגמר, ואנחנו צריכים ללכת להשתזף ביד. הזמן נגמר בעוד 5, 4, 3, 2, 1. זהו, מאיה, את מרוצה מהתוצאה? ההתלבטות נגמרה? כן, אני לא רוצה יותר מדי להנסה. אז את לא תקחי את הכובע הזה, את אומרת? לא. אוקיי, אני אשאיר אותו פה. טוב, אז נוי והדר מוכנות לחופשת הקיץ שלהם. עכשיו זה הזמן לבדוק מי תעשה את זה הכי בסטייל. It's a summertime affair! Shove it! מהמזגנים פה ולצאת ישר לחול בחוף הים. איזה יופי. כדור אליי, כדור אליי. כן. שלי, אז שנייה לפני שאת קופצת לים, יש לך משהו להגיד למאי ומאיה? אני חושבת שהבנות עשו אחלה של עבודה, וזה מה שהן צריכות לעורר בי את החשק לרצות לצאת לים. אבל דבר ראשון, הכי חשוב, זה שמאיה, אני פחות הייתי הולכת עם נעלי בובה לים. אני חושבת שללכת עם נעלי בובה לים זה דווקא יותר באזור של ספונטני, ואני חושבת שהצבע האדום נורא נורא יפה ומתאים לקיץ. בסדר גמור, פשוט בגלל חול וזה בתוך הנעל בובה זה יכול קצת להתקע, אבל אני מקבלת מאוד את התשובה שלך, ואם את רואה את זה בעניין של ריזורט ולאו דווקא ללכת לים זה מאוד נכון. ושתכן עשיתן עבודה ממש נהדרת, עם הצבעים ועם הלבן, כל הכבוד. אנה, אחרי שאת בילית כל כך הרבה זמן מתחת לשמש היוקדת, עדיין. כן, זה נשאר. זה מהדברים שנשארו איתי. דניאל, מה אתה אומר על אופנת החוף שלנו כאן באולפן? אני חושב שזה מקסים קודם כל. זה כמו שאמרתי בפרקים הקודמים, בפרקים הקודמים. אני אוהב שאנחנו לא מתאמצים יותר מדי ולובשים משהו נוח. אני חושב שמאיה עשתה עבודה מקסימה. אהבתי מאוד את הטומבוי לוק עם הכובע. שמוסיף ובכלל נותן אווירה כזו של ים. ומאיה, אני רואה את הסימננים, הטופיון על הראש שלך והסרט על הראש של הדוגמנית שלנו. סך הכל עבודה מקסימה מאוד. טוב, אוקיי, אז אנחנו עוד מעט נשמע את הניקוד שלכם ואנחנו נגלה מי תמשיך איתנו לשלב חצי הגמר ותתחרה על ההזדמנות להיות סטייליסטית על סט צילומים בהפקת אופנה אמיתית ומי תיאלץ להיפרד מאיתנו היום, אבל לא לפני שהיא מקבלת שוברים לרכישת בגדים, מתנת קטס קידס. אוקיי, אז עם כל הכבוד לאווירת החופש, יש לנו עוד קצת עבודה לעשות, אז שופטים, זה הרגע שלכם לחלק קולבים. דניאל, נתחיל איתך. למאיה נתתי 7 קולבים, ולמאי נתתי 8 קולבים, כי אני חושב שבאמת היא לא התאמצה יותר מדי, השאירה איזה נונשלנט טבעי. פשוט אהבתי את זה, זה היה פשוט. אוקיי, צמוד. אנחנו עוברים לאנה. אז ככה, למאיה נתתי 8 קולבים, כל הכבוד על העבודה, ולמאי נתתי 9 קולבים. אוקיי, המצב ממש ממש קרוב. שיילי, זה הזמן שלך to shine. טוב, אני אעשה את זה מהר, כי זה מלחיץ אותי הסיפור הזה. מאי, לך נתתי 7 קולבים, ומאיה, לך נתתי 6 קולבים. אוקיי, אז יש לנו מנצחת. מה שאומר שמאי היא המנצחת שלנו. השופטים היו רוצים לצאת לחופשת קיץ עם הסטיילינג שלך. זה אומר שאנחנו כמובן נפגוש אותך שוב בשלב חצי הגמר. כל הכבוד, וגם לך מאי, כל אלינו, הכבוד. מאיה, בואי אלינו, את גם עשית עבודה מדהימה. כל הכבוד לך, את מוכשרת וזה היה מהמם, ואת עוד תמשיכי להלביש ולעשות סטיילינג, ואת תשארי ייחודית כמו שאת, אני מבטיחה לך, ותגדלי להיות אפילו עוד יותר. אני ראיתי קצת דמעות, אני לא יכולה לעמוד בזה. תודה רבה לכם, בנות, אתן מדהימות. תודה רבה. תודה רבה למאי ומאי. כל הכבוד להם. גם למאי וגם למאי, ואתם, אתם חושבים שגם לכם
לכם יש טאץ' ייחודי, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאתר ערוץ הילדים ולתת את הפרשנות שלכם לאופנת חוף. אם תעשו את זה הכי בסטייל, תזכו בשוברים לרכישת בגדים. תודה רבה למאי ומאיה המקסימות שהיו כאן, ולנוי והדר, ותודה מכל הלב גם לקולקציית השופטים הנבחרים שלנו, אנה אהרונוב, שיילי שינדלר ודניאל זילברשטיין. אנחנו ניפגש פה שוב ביום חמישי הבא בשעה 3, ועד אז תזכרו את מה שאמר מהצבע על אלבר אלבז. בגדים קל להעתיק, לא מחשבות, אז תחשבו חיובי ותחשבו בגדול. יאללה ביי!